lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop. Boom, boom, boom. Lollipop, lollipop. סליחה? כן, אני יכול לעזור לך? אני מכיר אותך, אתה מהטלוויזיה, אזרח הכבוד הראשון של תל אביב. אני? נראה לי שיש לך טעות. אני יכול באיזושהי דרך לעזור לך? כן, אני צריך את הסוכריות הכחולות האלו. סוכריות כחולות? תראה, יש לי סוכריות בכל מיני צבעים, רק כחולות. בוא, תתקרב אליי רגע. יש את הדוקטור פה, הדוקטור. הוא נותן לי את הסוכריות הכחולות האלו. עכשיו אני מבין. אני חושב שיש לך טעות, ידידי. הסוכריות הכחולות שאתה מדבר עליהן הן בקנדי שופ. בוא אני אראה לך איפה זה. Crazy way it thrills me, tell you why. Just like the lightning from the sky. You love to kiss me till I can't see straight. See my lollipop is free. Welcome to the candy shop. Yeah. So seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. I'll take you to the candy shop. Yeah. קאט, מוטי, תגיד לי, מה זה? מה עובר עליך? מה הולך פה? אחי, מה הבעיה? רצית קנדי שופ, אחי, קיבלת קנדי שופ. מוטי, קנדי שופ, סוכריות, שקיות הפתעה, מתנות לילדים. אמרת יש דמיון, תשתמשו בו. אחי, רם להפקה מכל הלב. מוטי, זה לא הסגנון שלי, זה לא קשור אליי כבר, אני לא שם. אני רוצה לשלם משהו קטן, סולידי, צנוע, משהו בקטנה. אחי, אבל זה משעמם. משעמם קצת, כן. אחי, זה מאפן. מאפן? וואלה. טוב אחי, לפחות איזושהי הפתעה, משהו מעניין, מישהו יבוא להופיע? לא, מוטי, אני עם ההפתעות גמרתי. אין הפתעות יותר. אחי, מה אני אגיד לך? האמת, לא נראה לי שאני אבוא. אם זה ככה, לא נראה לי שאני בא. אני ממש מקווה שיהיו אנשים השנה. ממש מקווה. מה אני אגיד לך, אחי? יאללה, אני הולך. טוב, אתה אולי רוצה לבוא איתי לזה, לאכול ואז לחוג ברידג'? ברידג'? חלה אחי, יש מצב. תשמור לי מקום לידך, אני אבוא יותר מאוחר. דבר איתי. שבוטרן? אתה רוצה לקרוא מה אתה תדבר? לא יודע, כאילו זמן. ביה, לבדוק את ככה. אתה יודע לי, בזמן שיש את ה... לאן להסתכל שזה בסליחה? אליו או אליו? עכשיו לא אליי, אתה בלון פה. בבקשה, תמשיך, עובד לך. סליחה? כן, בבקשה. אני יכול לעזור לך? אני מכיר. מה, אתה הכי טוב פעם שאני מכיר, אז רק כן בבקשה. אני לא יכול להגיד, אני יכול לחלק לך לדעת יכול. שאתה באמת תודה. אני שחקן! שם. הבנתי. טוב, אני אוסיף אותך לפייסבוק שלי. לא יודע מה היא. אני מוטי להב. אתה עוד יודע, אתה תראה את המאמין. זה לא אתה. אקשן. הוא נושא, לא אתה. פש, תדיפש! טוב, יאללה. פש.